מתרגשת לקבל את הנוזל הירוק הזה לתוך הפרצוף? אני הכי מתרגשת בעולם, אבל אני לחוצה רצח, כי אני רואה את כל השחקנים יוצאים עם סתימות באוזניים ועם עיוורון מוחלט. אני מודה שניסיתי גם בעצמי לקבל סליים, וזה היה אי שם באולפני אנימציה של ניקולודיון. פעם זה סליים נראה לי הרבה יותר רציני, הרבה יותר ירוק והרבה יותר דביק. חוץ מזה שאני חוטף את הסליים יחד עם ה-DBT, אז יש לי תחושה שהיא יותר תרצה להישאר נקייה ממני, ואני הולך לשפוך עליה סליים. אני רק מפחדת שזה לא יתפס על הבלון שנשאר מהשר שלי. קלדי, איך היה? וואו. היה אקסטרימי, האמת שזה כיף, זה מטורף. השיער, הוצאתי משם, אני חושבת... תראי את החולצה שלי, קצת באיזה צבע הייתה? כאילו, אתה יכול למנות שניים בסליים. אנחנו בצורה הכי סקסית שלנו אי פעם היום. האמת שאני מת על זה, אני כאילו, זה מרגיש לי כאילו אני משתכשך באיזה נהר כזה. יש לי מלא חננות באף וטעם של משהו מגעיל בפה. גילי גדלה על ערוץ הילדים. אתה לא יכול להגיד דבר כזה. בטח שאני יכול, זה פרוגי. אני גדלתי על ניקולודיון, אז אני כאילו ראיתי את ה-KCA וזה... אני לא הכרתי את זה כל כך. בוא נשאול את הדין, תגיד... מה הולכים לעשות עם שם? מה עושים שם בדיוק? אני כזה באה על עיוור. שוב, יש לזה גם מרקם עזוי. ירוק זה כזה נזלת, זה מגיעי, לא? כן. תודה. זה טעם שההורים אומרים לך... ללכת לישון ולהפסיק לראות טלוויזיה. זה הטעם של זה. אני חושב שהמתכון הזה ממש סודי של הסליים. יכולות לנחש מה זה עשוי? רעל. זה הגואש הזה של הילדים הקטנים בצבע ירוק וקורן פלור. זה לא חמוץ, זה לא חריף. זה מר. זה מר. מר ברמות. זה כמו כזה של הציפורניים, של המרה. מרה. בול. אני יכול להגיד שמזוג פופולרי רגיל הפכתם לזוג פופולרי אחר, אפילו יש לי דוגמה. שרק ופיונה. אני שרק את הפיונה? כרגיל אתה הנסיכה? את שרק ואני פיונה כשהיא לא אוג, כשהיא כוסית כזה ג'ינג'י. שלא נבלבל את זה עם אוג אחר. שלא נבלבל את זה עם אוג אחר, יש לנו אוג אחד בלב. You started when I looked in her eyes, I got close and I'm like my lemons. על איזה כוכב את היית הכי רוצה לזרוק את הסליים? שהוא נמצא משכן. זה שמראיין אותי. משה הבוטבול? משה בוחיבול. רגע, אני אחיק את המיקרופון. ממש הייתי שמחה לזרוק על משה איזה סליים. אני חושב שזה עוד יקרה. אתה חושב שזה יקרה? אני גם חושבת שזה יקרה. אני אדאג לזה שזה יקרה. בטח. יס יס יס, הוא משלנו. איזה טעם יש לזה, משה? אין לזה טעם, אני דולגי לפה. יש, תיבוא תיטעם, תיטעם. אני הייתי רוצה לעשות על משה סליים. אני אגיד לך מה. על הפנים! זה כמו שמרוקו, חיים שלי. אני מצביעה לך את זה על המת. פעם שנייה שדובר סליים. אני אוהבת אתכם, פרוגי. סתם שתדעו. טוב, אז מה שנקרא, אנחנו צריכים ללכת.